עוד במגזר הציבורי וחולים על תואר אקדמי? עוד לא הפסדת את הרכבת. שלום, מדבר הדוקטור משה אמירב, ראש בית הספר לחברה ולממשל במכללה האקדמית בבר. אני מזמין אותך להצטרף ל-2500 העובדים מהשירות הציבורי שלומדים אצלנו לתואר יום אחד בשבוע. לבחירתך, מסלול מנהיגות ומדיניות חברתית או מנהל ומדיניות ציבורית. ההרשמה לסמסטר ב' ביצועה. חייג, כוכבית בבר. ברגל תשבט, קרן קיימת לישראל משיקה את מפעל הנטיעות